הכל חברים, כאן עופר באותו טון חדש. והיום אנחנו הולכים לספר סיפורים מהחיים, והסיפור הזה קרה ממש לפני איזה כמה שעות שאני רוצה לספר אותו. כפי שאמרתי לכם, אני הולך להמשיך עם הסיפורים האלה. מה שיקרה לי אני הולך לספר לכם, אבל לא כל דבר, דברים שהם אישיים. אז למדתי כבר לא להגיד דברים אחרים, אבל בקיצור בואו אני אספר לכם את הסיפור. הסיפור קרה בגן שעשועים שליד הבית שלנו. אני וחבר שלי איתי, שאנחנו שיחקנו בסוג של איזה שני רובים. אז זה מכיר את איתי, הוא עשה, יש לו ערוץ, אבל לצערנו הרב נמחקו להם סרטונים, וזה מבייש, אבל הוא יעלה עוד סרטונים, אני בטוח. אז בקיצור, מה שקרה, שכמה ילדים, שני ילדות, דברים כאלה, הם רצו לשחק איתנו, שאנחנו כאילו נראה עליהם כדורים, והם כאילו יברחו. יראינו עליהם זה, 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 עבר איזה כמה זמן, ופשוט הם לא יודע, התחרפנו ופשוט לקחו לנו חלק מהכדורים, וברחו, לא יודע, ברחו לנו, ופשוט השתגעו, אני לא יודע מה קרה להם. הם פשוט, יש כמו שער כזה שהם הלכו, לא יודע, נכנסו בשער והם אומרים לנו לא ללכת, זה מקום כאילו שהם נמצאים בו כל הזמן ועושה, זה אנחנו לא יודע, מסוג של חוק שלהם. והם אומרים אל תתקרבו וזה וזה, ואני אומר להם תחזירו את היריות שלנו. והם מתחילים להגיד לנו כאילו אין לנו בכלל יריות, אין לנו שום דבר. פתאום אני רואה ביד של הילד הזה יש לו יריה אחת, ואני ראיתי ביד שלהם עוד הרבה יריות, ואחרי זה כנראה הם החביאו את זה איפשהו, אבל ראיתי אצלו ביד, ואחרי זה הוא ניסה להכניס את זה, אמרתי לו, היי, תביא לי את הכדור, והוא פשוט אומר לי, כן, כך, והוא אומר לי אחרי זה שזה היה רק אחד, ואני כאילו אומר לו, אני לא מאמין. בקיצור, אמרנו לו, כדאי לכם להגיד לנו איפה הכדורים, אמרתי איפה, לא משנה, איפה. טוב, אמרנו להם, איפה הכדורים? הם התחילו לומר לנו שזה לא אצלם, והתחילו לקלל אותנו דברים כאלה. ואחרי זה, הוא אמר לי, חבר שלי איתי, אמר להם, תיזהרו לכם לגעת בי. כאילו הם התחילו לומר, מה אתם רוצים מכות? והוא אמר לו, תיזהרו לכם לגעת בי. כן, ואני אמרתי לו, כן, תיזהרו לכם לגעת בנו, תיזהרו לכם. והם כאילו התחילו לפתוח את השער. שני הבנות האלה, לא יודע, התחילו להגיד, יאללה, תן להם מכות, זה, זה, זה. אני כאילו כל כך התעצבנתי על הילד הזה. הוא פשוט לא יכול לשמור, אנחנו לא נגענו בו. הוא כאילו בא להתקרב לאיתי להרביץ לו. אני כאילו בא אליו, פשוט מחזיק אותו. הוא פשוט חנק את חבר שלי, לא יודע. אני פשוט בא, החזקתי אותו, חבר שלו מאחורה, נתן לי בוקס בגב. פשוט זה היה כואב, תאמינו לי. פשוט התחלתי לרוץ בלי, כאילו, עד לב שלי דפק על 100. פשוט רצתי, הילד הזה רץ אחריי, תחשבו על זה. אתם, כואב לכם כל הגוף. אתם פשוט רצים. הלב שלכם דופק על 100, וכאילו, אני השגתי אותו, אני יותר מהיר ממנו, אבל לאט לאט, אני לא אחד שחוסך אנרגיה. אז לאט לאט נגמר לי הכוח, אני לא ידעתי מה לעשות. אז החברים שלו התחילו קצת להחזיק אותו. חלק מהחברים שלו עודדו אותו להרביצי. אני פשוט לא רציתי יותר להרביץ להם, כאילו אני לא רוצה שיזמינו לי איזה משטרה. האמת זה אשמתם, אבל לא רציתי שבכל זאת יזמינו איזה משטרה לפתור את כל זה. פשוט ברחתי, לא רציתי שיקרה מריבה. ברחתי. אל תקראו לי אפס, כי אתם יודעים, לא חייבים כל הזמן לריב. כאילו להרביץ. אני פשוט החזקתי אותו, כי לא רציתי זה חבר שלי, לא רציתי שיחנוק אותו. אז בגלל זה החזקתי אותו. טוב, התחלתי לרוץ, וחברים שלו עצרו אותו. אני כאילו, וואי, איזה מזל. ואני וחברים שלי, שני חברים שלי היו עוד, אבל אני לא אמר את השם שלהם. אני אקרא לחבר אחד גיא ואחד אילאי. יאללה, חרוז. אז גיא ואילאי גם באו איתנו. אז בקיצור, מה שקרה, שאני פשוט התחלתי ללכת, אני כזה הייתי בשוק, לא הבנתי מה קרה, ואתם לא מאמינים מה שקרה.
אנחנו היינו בדרך, כאילו, לא, רציתי להתרחק משם ככל שאפשר. הילד הזה פשוט השתחרר מהם, מאיתם בקיצור, ורדף אחריי. אני הייתי עוד פעם על 100% שהייתי כל כך בלחץ, רצתי, והוא היה די רחוק ממני, אבל רצתי. התחבאתי, אני לא אומר לכם את האמת, אבל לא רציתי באמת שהוא ירביצי, הוא באמת חזק, הוא בועט בעיטות חזקות, לא רציתי שהוא באמת ייתן לי עם החברים שלו, הוא היה לו שני חברים שבאו, ואני פשוט, אני רציני, היה איזה חור כזה קטן, לא קטן, בערך אני יכולתי להיכנס אליו, שכאילו, של פח זבל, אבל לא היה שם זבל, כאילו, היה ליד זה פח זבל, פשוט לא חשבתי שהוא יראה אותי שם, אז פשוט התחבאתי שם, ולצערנו הרב, הוא קלט אותי. זה לא הגיוני, יכלו לקלוט אותי, אבל הוא קלט אותי. הוא פשוט בא אליי עם הבית החודרים, עם הבית הזה שלו, ופשוט נתן לי בעיטות. אני כאילו ממש החזקתי לו את הרגליים, הוא ניסה לבעוט בי. אחרי זה איזה מישהו שהוא הוא חבר שלי, כזה הוא מהבית ספר שלי, הוא היה סבבה. הוא היה יותר גדול ממני וממנו ביחד, לא משנה בקיצור. הוא פשוט הפריד אותי ואותו. פשוט התחלתי ללכת ולא רציתי פשוט לראות את הילד הזה יותר. ואני פשוט, אני לא חושב שזה יעבור בשתיקה, למה נראה להם? אז חבר שלי איתי הלך לקרוא לאמו, סם לא משנה, לאמא שלו. ואני לא יודע, פתרו את כל העניינים. הילד שהרביץ לי מזלנו הרב קיבל ריתוק של שבוע. וכל הילדים שהם היו איתו פשוט התחילו לקלל אותי, לא נורא, לא כזה אכפת לי. אבל הכל חוזר עליהם, ולא כזה אכפת לי כזה. אבל כן, זה הסיפור. מקווה שנהנתם. אם נתראה בפעם הבאה, אם אתם רוצים לשמוע עוד סיפורים שכאלה, אז תנו בלייק, ירשמו לערוץ. אז נתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי.